עמית בשבילי זה בית חם, זה מקום שאני מאוד מאוד מזדהה עם האידיאולוגיה החינוכית, זה מקום מפנק, זה אנשים מדהימים שכיף לפגוש אותם. מה שאני הכי אוהב בישיבת עמית בלבב שלם בירוחם, זאת האווירה, האווירה שקיימת גם בתוך הצוות, אווירה שגם נעים להיות בה, אווירה ששיח פתוח, של צחוקים, שפשוט אני נהנה לבוא על הישיבה, יש שיח כן, פתוח, אין היררכיה, הכל בגובה העיניים, מדברים, צוחקים, אפשר להוציא חופשית כל מה שמטריד ומעסיק, ומתוך זה נבנים, אני חושב, דברים מאוד מאוד משמעותיים. בשבילי לנהל בית ספר זה להיות מי שמוביל את הקו החינוכי, שיש לו איזה תפיסה חינוכית מסוימת ו... הוא מצליח להביא אותה לידי ביטוי בבית ספר. חינוך עבורי זה היכולת לתת את כל הסביבה והמרחב שמאפשר לתלמיד להביא את העולם הפנימי שלו לידי ביטוי. מה שהייתי משנה היום בשיטת החינוך, למרות שכבר דברים, אני חושב, יש תהליכים גם במשרד החינוך, ברשת ודאי קיימים תהליכים מתקדמים. בגיל הזה תלמידים לא מספיק סקרנים, לא מתעניינים כל כך בצדדים הלימודיים. יש דברים אחרים שמעסיקים אותם. הם בונים זהות, הם מתמודדים עם קשיים של גיל התבגרות. אני חושב שצריך לתת דגש הרבה הרבה יותר משמעותי על נושאים של בניית זהות, שתמיד יצא בסוף עם איזשהו עולם, עם זהות ברורה, עם איזשהו עולם יותר יציב. אני חושב שהדגש צריך להיות על מתן כלים לחיים יותר מאשר ידע לחיים. החוויה שהכי רגשה אותי בעבודה, יש המון חוויות מרגשות, ממש ברמה היומיומית. אני חושב שיש חוויה אחת ככה שאולי הייתה בין החוויות המיוחדות. היה איזשהו תלמיד שהתנדב במד"א, ובמהלך המשמרת שלו הוא הגיע לאיזשהו בית של ניצולת שואה, שהתברר ש... כנראה נפטרה שלושה ימים או משהו כזה לפני שהגיעו אליה הביתה. ואז הוא סיפר את זה לתלמידים בשכבה שלו, והתלמידים על דעת עצמם אפילו לא שיתפו אותנו, החליטו שהם דואגים לקבורה שלה. הם ניסו להתרים אנשים, כנראה הצליחו לגייס חלק מהכסף, חלק מהכסף הם לא גייסו והם לקחו מהכסף שלהם. וזה ריגש אותי, ריגש לראות איזה בני נוער מדהימים יש לנו. אני... הייתי תלמיד שמצד אחד הייתי כזה די... היה בו איזו שובבות ככה ופריצה של מסגרת, אבל בסך הכל הייתי תלמיד כזה מאוד סטנדרטי. הייתי בחינוך, אני חושב שהייתי חקלאי. זה היה החלום שלי. רגע, איך היה הקפה? וואו, אחלה קפה. למרות שזה היה עם חלב סויה, הפתיע אותי.